שמי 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 שנכנסה שמי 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 שנכנס אדר מי שנכנס אדר מרבין מרבין בשמחה. חשבתי על הפרויקט הזה בגדול כי ראיתי את הביקוש הרב שיש דרך קבוצת למסירה במעלה אדומים ודרך קבוצת אמהות מעלה אדומים, ששם בעצם ראיתי כל כך הרבה צורך של אמהות שמחפשות תחפושות במידות מסוימות. עלה לי הרעיון הזה להקים שוק של כך תן ושל תחפושות שיתרכז במרוכז בעצם, וככה אנשים יוכלו להביא תחפושות ולקבל בתמורה תחפושת חלופית וליהנות בעצם מההטבה הזאת. כי יש הרבה אמהות שקשה להם לרכוש תחפושות, שזו הוצאה חד שנתית הרבה פעמים גבוהה. והיום רואים פה נשים שמגיעות, בעיקר נשים, הן לוקחות תחפושות, מביאות תחפושות איתם, לוקחות חלופיות, ויש פה היענות מאוד גדולה. שמי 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 נכנס אדר שמי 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 נכנס אדר מי שנכנס אדר מרבין מרבין בשמחה. אני מקווה שהפעילות הזאת תמשיך בעוד שנים נוספות פה במעלה אדומים. זה פרויקט חברתי שהמטרה שלו נתינה ועזרה לזולת וקבלה, אז אני אשמח שזה ימשיך הלאה.